שלום וברוכים הבאים בקלאגם האורטיבי. היום אני אדבר על הרעילות של אלומיניום. יום-יום אנו באים במגע עם אלומיניום. המתכת הקלה הפופולרית הזו קיימת לא רק במכוניות ופחיות, אלא גם במי שתייה, מוצרי מזון, דיאודורנטים, כדורים וחיסונים. הטוקסיולוג קריס אקסלי, פרופסור לכימיה ביואורגנית באוניברסיטת קיל באנגליה, חוקר את הסיכונים של אלומיניום מאז 1984. תוצאות המחקר שלו מלמדות שאלומיניום הינו רעלה למערכת העצבים, ומסיק לבריאות לפחות כמו עופרת או אסבסט. כאשר כמויות גדולות של אלומיניום מגיעות למוח, תאי מוח רבים מתים, ותוצאה יכולה להיות למשל אלצהיימר. בנשים עם סרטנשד ניתן להוכיח רמת אלומיניום מוגברת, ככל הנראה עקב שימוש בדאודורנטים המכילים אלומיניום. החוקר מסביר באופן הבא מדוע הציבור יודע כה מעט על הסכנות של אלומיניום. הרשויות האחראיות לפתיחות מוצרי המוזון, כמו ה-EFSA, הרשות האירופאית לפתיחות מוצרי מזון, מייצגות בראש ובראשונה את התעשייה. כאשר המכון באוניברסיטת כייל פרסם נתונים על רמת אלומיניום גבוהה מדי בתרכובות מזון של תינוקות, לא ה-EFSA ולא ה-Food Standard Agency התייחסו לפרסום החשוב הזה. Du darfst jetzt auf jeden TV, will traut.